שלום לכולם. משתבח שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון והוא אחרון, ומבלעדיו אין אלוהים. השבוע בעזרת השם בשבת נקרא את פרשת ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרן. יעקב יצא מבאר שבע, נכון, אבל הוא ברח מפני עשיו אחיו. כדי שנוכל להמשיך הלאה ולהבין מה קורה, נחזור לפרשת תולדות. מה נאמר שם? מה קרה בעצם? יצחק אבינו היה בן 123. איך אנחנו עושים את החשבון של זה? היום בעצם יצחק היה בן 60 שנה בלידתותם, והיום יעקב היה בן 63 שיצא מחרן, אז זה 123. יעקב יצא לחרן לא בגלל שהוא רצה, כי הוא ברח מפני עשיו אחיו. ולמה הוא ברח בעצם? למה היה צריך להיות כך? כשיצחק אבינו היה בן 123, הוא עשה מה שנאמר, שאדם 5 שנים לפני או אחרי שנפטרו הוריו, צריך להתכונן שגם הוא אולי יגיע יומו. ומה הוא אמר? לפני כן לפני שהוא אומר לו, יום אחד הרגיש שהגיע הזמן שהוא צריך לברך. למה? כי לא ידעתי יום מותי. ויהי, נקרא מה שכתוב, ויהי כי זקן יצחק, ותיכן עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. הוא לא יודע יום, אף אחד לא יודע מתי יומו יגיע. אמנם יצחק חי 180 שנה, יותר אפילו ב5 שנים יותר מאברהם אביו. ומה הוא אמר לעשיו? ואתה שנא אליך וקשתך וצא השדה וצודה לי ציד. לפני כן אנחנו אמרנו, ויאהב יצחק את עשיו. אומר רש"י, אם אנחנו נראה מה הוא אומר, למה הוא אהב אותו? רש"י אומר, בפיו של מי היה ציד? בפיו, קודם כל הפירוש הרגיל היה בפיו של יצחק, שכל יום וכל יום באמת היה לו כיבוד גדול מאוד, וזה כך אומרים גם, ואמר, אם אני לא טועה, היה רבן גמליאל, או רבי שמעון בן גמליאל, אומר, כל ימיי כיבדתי את אבי, עשיתי כל מה שאני יכול, ובכל אופן לא הגעתי לכיבוד שעשה עשיו לאביו. וגם רבי טרפון, כאשר הוא חלה, באו תלמידים חכמים לבקרו, ואמא שלו אמרה לו, כמה הוא טוב, חכמים חששו לחייו. הוא אמר, אם הוא עשה הכל, אם הוא גמר את הכל, את כל הדברים הטובים שהוא עשה, אז הגיע יומו. אז אמרו לו, אל תדאגי, הוא לא עשה עדיין חצי ממה שעשה עשיו. ועד כמה היה? עד כדי כך שהוא אומר, יום אחד נקראה לו הקורדקי, זה כמו סנדל, חוט של סנדל או מה שיש לו שם את הרצועה הזו. היה רבי טרפון היה שוכב, שם כפותיו מתחת לרגל של אמו, שאמו תדרוך עליו, כדי שהיא לא תדרוך על הרצפה,
עד שהיא עלתה, ואחר כך הוא התכופף עם הגב שלו, הוא אומר לה, בבקשה, תעלי על הגב שלי, והיה משכיב אותה למיטה. עד כדי כך הוא היה מכבד אותה. מה? עשיו עשה דבר כזה? בכל אופן, אנחנו יודעים שאמרו לו חכמים, עדיין לא הגיע אפילו לחצי ממה שעשה עשיו. למה? כדי להאריך את ימיו, כדי שהוא יחיה יותר. ולא יגידו, בסדר, אז הוא ישלים את מה שיש לו בעולם. אם הוא ישלים הכל מה שיש לו בעולם, אין לו יותר מה לעשות פה. היה חכמים, יש עוד כתרגומו, זה מה שהיה, היה בפיו, שהיה מביא דברים כל יום, הרי הוא היה צייד, כי ציד בפיו. ולמה יצחק אהב אותו? כי היה ציד בפיו. אבל רש"י אומר בשם המדרש, זה לא רק שהיה לו ציד בפיו, אלא שהיה צד אותו בפיו. כל הזמן היה בא, אבא, אתה ככה, אבא, אתה ככה, אתה עשית, איך מעשרים את המלח, איך היה הולך לשחק, היה הולך לרצוח, היה הולך להסתובב, היה הולך לעשות כל הדברים הרעים שבעולם. אבל כאשר היה בא, היה מתלבש אפילו והיה בא לפני אבא שלו, אבא, היום למדנו איך מעשרים תבן. וכי תבן צריך לעשר? אולי התבן לבהמות, כן, אבל איך מעשרים מלח? מלח לא צריך לעשר, מה פתאום? זה מחצב של טבע, משהו זה, אין צורך. היה צד אותו בכל מקרה בפיו, לכן יצחק היה אוהב את עשיו. אבל האמת היא שגם יכול להיות שמאהבה, באמת, עשה את זה באהבה גדולה. כי הרי יצחק היה בן 123 ותיכן העיניו מראות, לא רע. לאט לאט זה החמיר עד שהוא לא היה רואה אותו. כשהוא היה קורא לעשיו בנו הגדול, היה הולך להחליף את בגדי החמודות אשר איתו בבית. בגדי החמודות, מה זה בגדי החמודות? אלה היו הבגדים של האדם הראשון, שהיו עליו כל החיות וכל החיות הרעות והטורפים שהיה להם על הבגד, וכשהוא רצה להילחם איתם היה נוגע במקום הזה של באיזה חיה שהוא רוצה, וזה היה נכנס בו, והוא היה מתגבר ומצליח לעשות את מה שהוא רוצה ולהילחם. כל פעם הוא היה לובש את בגדי החמודות ובגדים יפים, והיה בא לאבא שלו. בשביל מה? אבל אבא שלך לא רואה. הוא יכול לראות את הבגדים שלך, אבל זה היה הכיבוד שלו. היה מכבד את אבא שלו מאוד. עד היום אנחנו ממשיכים לסבול בגלל שעדיין יש לו את הזכות של כיבוד האב והאם שהוא עשה. אבל יש כאן שאלה קשה, אבל תכף נגיע לזה. והנה רבקה הייתה נביאה. היא שמעה את מה שיצחק אמר לעשיו, היא עמדה מזועזעת. איך אפשר לתת ברכה לאיש כזה רשע, שהוא, איזה ברכה שהוא קיבל בשביל, מה הוא אמר לו? וייתן לך אלוקים את על השמיים ושמני הארץ ורוב דגם את ראש, שעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. הווה גביר לאחיך, שאתה תשלוט על אחיך, שאתה תהיה הגביר. בעצם נתן לו את אחיו שהוא יהיה מתחתיו, שהוא יהיה עליו. אז אם היה נותן זה חס ושלום, היה נותן זה לעשיו. אפשרי דבר כזה? אוי ואבוי היה לנו אם היה באמת הדבר הזה שהוא היה מסמיך אותו. נכון, כשאנחנו בגלות, הם שולטים עלינו מכל. הם שולטים עלינו.
הם עושים את כל מה שהם רוצים, ואנחנו חייבים לסבול את מה שהם רוצים. כשאנחנו נמצאים בין הגויים האלה, אנחנו מקבלים, מוכרחים לקבל את מה שהם נותנים לנו. אבל אנחנו גם צריכים לדעת לא רק לקבל, אלא לצאת ממנו בחוכמה. ובכל מקום שעם ישראל נמצא, המקום הזה הוא בסופו של דבר, מה השנאה הגדולה שיש לעמים, שעם ישראל בחוכמה שלו מצליח לגבור עליהם ומשתלט על המקום הזה. בכל מקום שאנחנו הולכים, הרי כל העמים יש להם הם יודעים, ישראל כשנמצא במקום על ידי החוכמה, הוא מתקדם, הוא מקדם, הוא עושה עסקים טובים, הוא מצליח לשקם את עצמו. וזה לא טוב להם. הם לא אוהבים את הדבר הזה, זה השנאה אוכלת אותם. איך אפשר שיבוא יהודי ג'יד וישתלט על המקום הזה? זה לא מתקבל. הם רוצים להיות השליטים על ישראל. הם רוצים, לכן גם בכל מקום שיהודים הולכים, אומרים אפילו נקבל אותם, מקבל את כל הגויים, לא משנה מהו מיהו, אבל הוא יהודי. יהודי לא מוכנים לסבול. כל עמי העולם יכולים להיות ביחד ולקדם את המקום, אבל הם לא מצליחים לקדם את המקום. אם שם יהודי, צריך חוכמה של יהודי שיבוא ויקדם. שמע את זה רבקה, אומרת לו, בני, היום זה יום פסח, צריך קורבן חגיגה וקורבן פסח, לך תביא לי 2 גדיי עזים. באמת מה רצה יצחק? יצחק רוצה 2 גדיי עזים, הוא אוכל, הוא בקושי מי יודע מה שהוא יכול לאכול, אולי בין 123 כמה כבר הוא יכול לאכול, בקושי אפילו נוגע במה שהוא נוגע. איך כתוב אצל נעמי שהיה מתברך במאה, אם מי היה מתברך במאה? מה יצחק הצדיק, יצחק עשה תמים? איך אפשר לאכול 2 גדיי עזים? אלא זה היה בשביל קורבן פסח וקורבן חגיגה. אמר לו, ביום הזה בניך יצטרכו להקריב, בו אתה מעשה אבות סימן לבנים, בו אתה תביא ואנחנו ניתן אותם ליצחק ולמען יברכך. אמר לה, אמא, איך אני יכול לגשת לאבא? הוא צדיק, הוא ירגיש, הוא יחוש, הוא ימשש, הוא יראה, אני איש יושב אוהלים, איש תמים, בלי שערות, והוא מלא שעיר, כמו אותם השעירים האלה, מה שנקרא לעזים הזקנים הגדולים, נקראים שעירים. איך אפשר? אני יכול להיות ככה? באמת כאשר הוא ניגש גם לאביו, גם כן אמר לו, הכל כל יעקב, אבל הידיים ידי עשיו. מכאן אנחנו לומדים הרבה דברים שאומר בכל מקום שנמצא כל יעקב, התפילה של יעקב, לימוד של יעקב, תורה של יעקב, הידיים הם לא ידי עשיו. עשיו לא יכול לעשות שום דבר. אבל אם חס ושלום אין כל יעקב, הידיים ידי עשיו, הוא יכול לפעול, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אמרה לו רבקה, תביא לי 2 גדיי עזים. אני לא יכול. אני אביא עליי חס ושלום כללה ולא ברכה.
אמרה לו, עליי קללתך בני. מה עליי קללתך בני? מה, אני אסכים שאת תקבלי את הקללות? בן טוב. מה הוא אומר? אני לא אסכים שאת תקבלי את הקללות במקומי. מה פתאום? אני מעדיף שאני אקבל את הקללות ולא את. עליי ולא עלייך. אבל היא אמרה לו, תראה, זה לא בשבילך. זה בשביל, הוא יברך אותם לא רק בשבילך, אלא בשביל הילדים שלך ובשביל העם שלך. ויעקב שהיה איש תם יושב אוהלים, מחוכמת תורתו, עשה את זה, היה מוכרח ללכת לקבל את הברכות האלה. וגם באמת יצחק אמר, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. התרגום אומר, במרמה, בחוכמה. רבי יוחנן אומר, מחוכמת תורתו. אדם שלא, כדי להתחכם לא צריך ללכת לאוניברסיטה של מסצ'וסט ובר אילן והרווארד וכל המקומות האלה. יש חכמים שלומדים תורה, חוכמתם מגיע עד השמיים. הם יכולים לראות אפילו מה שקורה במקומות הנסתרים. הם לא צריכים להיווכח בשמיים כדי לראות איך זה קורה. ומה קורה שם? חוכמת התורה היא שנותנת להם. הלך, וברך אותו אביו. ואיזה ברכה יפה, כמו שאמרנו. ויתן לך אלוקים מטל השמיים משמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים, וישתחוו לך לאומים. באמת זה לא קורה. היום אנחנו 4,000 שנה. אנחנו רואים איך העמים רואים את החוכמה של עם ישראל, את הפטנטים, את הראש המבריק של עם ישראל. אתם רוצים לראות חוכמה? כל העמים משתאים איך ישראל ממציאה חוכמות. בואו ונראה את הפלאפונים האלה, הפיצוצים של הפלאפונים האלה. יש בעולם מישהו שהיה יכול לחשוב על הדבר הזה חוץ מעם ישראל? אין אומה, אין עם ואומה שיכולים לעשות את זה. ולא רק זה. אתה רואה איך בעולם משתאים, איך עם ישראל מגיע לדברים. הכלכלה, המדינה, אפילו בחוק ובמשפט זה מזכיר לי הדבר הזה. אומרים שיש חוכמה בבית המשפט. איך היה שם? יעקב אבינו התחתן עם לאה, וכשהוא בא, הלך לבג"ץ. וכשהוא הלך לבג"ץ, הוא אומר, מה עשית לי? והרי זו לאה, אתה נתתי את לאה, אתה רימית אותי. מה אומר לבג"ץ? לא יעשה חן במקומנו. מה? אתה רוצה שאנחנו נעשה דברים אחרים? שלא נלך לפי החוק? הם רימו, הוא רימה אותו ונתן לו את לאה, אבל הוא בא בשם החוק כדי להאשים אותו שהוא, יעקב, לא הולך לפי החוק. מה אתה רוצה שאנחנו נשנה? לא יעשה חן במקומנו לתת הצעירה לפני הבחירה. איך אתה בא לבקש דבר כזה? הוא עוד מאשים אותו. זהו שלטון בג"ץ. לא יעשה חן במקומנו. הם קובעים את החוקים.
החוקים שלהם, שהם קובעים, זה החוק שהם טוענים שיש חוק כזה במדינה. לא באמת החוק שיש. נחזור לעניין שלנו. בא עשיו מן השדה, והוא אומר, יקום אבי ויאכל מצאת בנו. ויחרד יצחק חרדה גדולה מאוד. באמת, איך רציתי לתת את הברכה לרשע הזה? ראה ריח בני כריח השדה, גן עדן הריח מבגדיו, מיעקב שהגיע. אמר, באחיך במרמה, ולקח ברכתך, וגם ברוך יהיה. זה לא יעזור לך. שום דבר לא ישתנה. נתתי אותו לגביר עליך, וכך יהיה. וכאשר שמע עשיו, ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו. ויסתום משטמה עזה, משטמה עזה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה היא שעשיו שונא ליעקב. מעשה אבות סימן לבנים, גם אצלם. השנאה הזו ממשיכה מאז ועד היום. זה כמו שאומרים, נכנס בגנים ועבר מאב לבנים. אמנם בואו נראה את אליפז, הוא גדל אצל יצחק אבינו בחיקו של יצחק. הוא היה תלמידו של יעקב. שלח אותו עשיו ואומר לו, לך תהרוג אותו. הוא לקח את ברכתי. על הברכה שהוא לקח ממנו הוא מוכן לרצוח. ואצל כמו הכיבוד אב שהיה לעשיו, כך היה לבנים שלו אל אביהם. כמו שאנחנו יכולים לראות, הלכו ושאלו את רבי אליעזר הגדול, עד היכן מגיע כיבוד אב ואם? אמר לו, לך לאותו ישמעאלי שנמצאה אבן טובה הייתה לו, והם רצו את זה בשביל אבני הכהן הגדול. והלכו לקבל ממנו, אמרו לו, כל כסף שאתה רוצה, אנחנו ניתן לך, אפילו אם אתה רוצה 10,000 דולר, ניתן לך. סיכמו שיתנו לו ואמר, בסדר. וכאשר הוא הלך וראה שאביו היה ככה שוכב על הכספת שנמצאת שם הזהב, הרגל שלו הייתה מונחת על הכספת, לא העיר את אביו כדי להביא את האבן הזה. טיפשים שבעולם, הגויים האלה. אני בטוח, אנחנו בטוחים, שאם בכסף כל כך גדול הם מוכנים, חכמי ישראל היו מוכנים לשלם על האבן, אם היה מאיר את אביו והיה נותן לו לרגע אחד ואומר לו כך וכך היהודים מוכנים לשלם על האבן, אביו לא היה מסכים. הוא היה מתרונן, הוא היה נהנה, היה שמח, היה קופץ, היה רוקד. אבל הוא לא העיר את אביו כדי לא להפריע לו, כדי לא להעיר אותו. מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. בשנה האחרת נמצאה פרה אדומה בין פרותיו, והוא
נתנו לו את אותו כסף שהוא היה צריך לקבל על האבן הטובה, נתנו לו בשביל הפרה. פעם אחרת שאלו את רבי אליעזר, עד היכן מגיע כיבוד אב ואם? אמר להם, לכו לאותו אשקלוני. יכול להיות שזה אפילו אותו אחד. אבן שישב עליו אביו, קידש אותו את האבן הזו. האבן הזו הייתה מקודשת כי אביו ישב עליו. אבל כיבוד אב ואם יכול להיות גדול יותר מאשר להרוג אדם, לרצוח, לבזוז, לעשות עבירות של ערווה, לקחת אשת איש, לקחת את ביתו לאשתו, זה מה שעשה אליפז. אבא אמר, מה? אני לא אקיים את מה שאבא שלי אמר? הלך לרצוח את יעקב שהיה מורו ורבו. אמר לו יעקב בחוכמתו, תראה, אבא שלך אמר אתה צודק, צריך לעשות כיבוד אב. אבל אני חשוב כמת. בוא ותיקח ממני את כל הכסף והזהב והבגדים, אפילו את הבגדים אל תשאיר עליי. ואני חשוב כמת. לקח ממנו, הפשיט אותו והשאיר אותו כמו שהוא במצב הזה, והלך אצל אביו. כעס עליו אביו ואמר לו, לא הרגת אותו? היית צריך להרוג אותו. וציווה עליו שוב לבוא ולהרוג אותו. הייתה שם תמנה שהייתה ביתו והייתה אשתו. אמרה לו אליפז, אל תלך. חוב גדול חל על אברהם אבינו, שנאמר כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. הם עומדים ללכת עכשיו, הילדים שלו שיהיו לו, יצטרכו להיות עבדים במצרים. מי יודע אם יצאו משם בכלל? אתה רוצה להיות במקומו? כתוב כי גר יהיה זרעך. מי זה זרעך? זה יכול להיות של יעקב, ויכול להיות גם שלך. אם אתה תהרוג אותו, אז אתה תצטרך להיות שם. הילדים שלך יצטרכו להיות במצרים. כדאי לך? לא, תחכה, אל תלך. שמע לה, ולא הלך להרוג את יעקב. ויעקב ברח. לאן? לחרן. חרן הוא נמצא בעצם בטורקיה, טורקיה של היום. יש שם מקום שנקרא אורפה, קרוב מאוד לאורפה. היום גם מדברים על חלב, ושבסוריה זה נמצא בערך 100 קילומטר מעל חלב. עולה מקום פורה מאוד. באמצע הדרך זה עוד קרה, הדבר הזה של וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. לא נתעכב על זה. הגיע יעקב לחרן, והנה הגיע ליד באר מים.
באר מים הוא רואה שם רועים שעומדים שם ומחכים, ככה יושבים, בטלים. מדברים זה עם זה, משוחחים. ולא רואים את הפרות. אמר להם, מה זה? איך אתם עושים את זה? אתם יושבים פה, לא חבל לכם על הזמן שלכם? השקו הצאן ולכו ראו. בואו, לכו. ובואו, תשקו את הצאן ותלכו. זה גם גזל. אם יש לכם בעלי בתים שהם נתנו את הצאן על ידכם, אתם יושבים פה ואתם מדברים ואתם לא רואים אותם, אתם לא משקים אותם, אתם לא נותנים להם. אמרו לא נוכל, כי האבן גדולה על פי הבאר, ואנחנו לא יכולים עד אשר יבואו כל הרועים וגללו את האבן מעל פי הבאר והשקינו הצאן והלכנו. אבל מה שקרה, שיעקב לבד, היה כוחו כה גדול, עד שהוא הוריד את האבן הזו, סובב את האבן הזו, ואמר להם, הנה מים, לכו רשגו. אבל האמת היא שהסיפור כאן זה משהו אחר. בחרן באותו זמן לא היה מים. היה חוסר, היה בצורת. אני לא יודע אם זה רק שנה אחת או יותר. ואם כל רועה יבוא ויקח מן המים שיש בבאר, לא היה מספיק לכולם. אז הם היו צריכים להתחלק בצורה כזו, שמו את האבן הגדולה על פי הבאר, כדי שלא כל מי שרוצה יבוא ויקח מים ולא יישאר לאחרים. או כל דאלים גבר, אם יש גיבורים ביניהם, אם יש גברים, אם יש בעלי כוח, בעלי זרוע, שיכולים, הם יקחו את המים, לא יישאר לאחרים. אבל יעקב אבינו כאשר הגיע, לרגליו נתברך הבאר והמים עלו למעלה, ויעקב גלל את האבן כמו שפותחים על פי הבאר, על פי הבקבוק, עושים את הפקק, מורידים את הפקק, כך הוא עשה את זה. והתחיל לדבר עם אנשי המקום, ידעתם את לבן? אתם מכירים אותו? כן, ידענו, כן, אנחנו מכירים אותו היטב. אנחנו יודעים כמה שהוא רמאי, אנחנו יודעים כמה שהוא משתלט על כולם ואיך הוא בעל כוח, בעל זרוע, לא בעל כוח, אלא יודע שם. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. למה רחל ביתו באה עם הצאן? איפה הבנים שלו? איפה הגברים? הנה עוד דבר, לא רק המים נתברכו. ליעקב לא היה ילדים, בגלל שלא היה לו בנים שהם רואים, הייתה חייבת רחל לבוא עם הצאן. היא רואה, כי אין לו בנים, כי למה לא נתברך בבנים. אבל בסוף, אנחנו רואים את זה בסוף הפרשה, שלבן לקח את בניו ואת בניו הביא איתו להילחם, להשמיד את יעקב ואת בניו ואת ילדיו שלו עצמו. על זה אנחנו אומרים, ארמי עובד אבי, ארמי, רמאי. לולא אלוקים עמד להגיד לו, ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב עד רע, מי יודע מה שהוא עושה? הוא בעצמו מודה. הוא אומר, ואלוהי אביכם היה איתי אמש. הוא בא ודיבר איתי, הזהיר אותי, אמר לי לו, ובכל אופן הוא הגיע. כי הוא היה רמאי גדול.
כאשר הגיעה רחל, בפעם הראשונה שהוא רואה אותה, נשק לרחל, ויישא קולו ויבך. יש אומרים מהתרגשות, ויש אומרים מזה שהוא ראה שלא יקבר איתה. אמרה לו רחל, תנסי לי. כך אמר יעקב לרחל, את תנסבי לי? האם תנסי לי? אבל אצל אנשים, כמו אצל אנשים, תמיד אף פעם לא אפשר, יש אבל. אמרה לו, כן, אבל תדע לך שאבא שלי רמאי גדול. הוא לא ייתן לך אותי בקלות, כי יש לי אחות גדולה שמצפה שעשיו יבוא ויקח אותה. ואם הגיע הזמן אתה תעבוד. ויעקב עבד 7 שנים. למה הרי 7 שנים? כי אולי בזמן הזה היא כבר תנסה אולי. והיו בעיניו כימים אחדים. הוא היה כל כך משתוקק, עד שהוא לא הרגיש אפילו בימים האלה שעברו. והגיע היום הזה, הייתה בוכה עליה ובוכה. והיה סוד בין רחל לבין יעקב. הם דיברו דברים שביניהם היה סוד, כדי שהוא לא ינסה לאחותה ביום אם לבן ירצה לתת ליעקב ואת לאה. ובכל אופן לא יכלה לראות את אחותה סובלת כל כך, ומסרה את הסוד הזה ללאה. ולאה אמרה ליעקב את הסוד שביניהם, ויעקב היה כמעט בטוח שזו רחל. והתחתן איתה. והנה בבוקר היא לאה. אבל יצא מזה טוב. כי בזמן שחרב בית המקדש כתוב בפתיחותא דאיכה. באו אבות העולם והיו בוכים לקדוש ברוך הוא. ומתחננים לפניו. ואומרים להם, ובא ויעקב אמר לו, מה לידידי בביתי? מה אתה עושה כאן? אברהם אמר לו, אתה הגלית את בניי, עשית, ולא שמע לו. בא יצחק ואמר, את צווארי פחדתי כמו שור לפניך להישחט, ולא קיבל. בא יעקב ואמר, הנה גידלתי את הבנים האלה, ולא קיבל. הקמתי את ישראל, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, ולא קיבל. בא משה רבנו הגדול, הענק שבענקים, איש שאומר עליו הרמב"ם, מאז מעולם, זה בחיר היצירה, משה רבנו, ולא קיבל. באה רחל ואמרה לו, ריבונו של עולם, אתה מקנא, אתה מלך חי וקיים, אתה מקנא שעבדו לאלוהים אחרים. אני בשר ודם, אישה, ילודת אישה, היום כאן ומחר לא. ונתתי, ראיתי איך אחותי סובלת, ונתתי את הסוד הזה לאחותי, ויעקב ניסה לה. ואתה מלך חי וקיים, אתה מקנא בהם. שמע את זה השם ונרגע, אמר, רחל, בשבילך רחל,
ושם